אנחנו דקה על הכתובת. כרגע אתה מעוקב על חשד להתעללות בבעלי חיים, בסדר? יש לך את הקשיב, יש לך את הזכות לשמור על שתיקה, כמו שתגיד לי שמש נגדך, ויש לך את הזכות להיוועץ בעורך דין טרם החקירה. יש לך משהו להגיד שאתה רוצה להגיד? אין לך שום דבר מה להגיד. אתם באים בשביל כלבים, יעני, אני לא הבנתי את זה. אבו, שופי, תזיז רק את הכיסא של קדימה טיפה. תן לי, לוסי. براحة لوسي براحة لوسي والله عمو خليني اريد اكتب دابيك كان سير سير طول الوقت هذا وقت الغداء אחד לאחד. וזה עוד יותר כואב לי.